עכשיו הסיפור שלי. כן. הרי סיפרתי לרב שעשר שנים הייתי סובל קשה מהעיניים. ממש, קשה ממש. וכמו שאמרתי לרב, את בהרצאה באשקלון, שסבלתי מאוד קשה. שום רופא לא ידע בארץ, לא ידע מה קורה איתי, מה הטיפול, מה התרופה. ועברתי הרבה ניסויים על הגוף שלי, אם זה תרופות, מחול, זריקות, כל מיני בדיקות מיניהם, ואף אחד לא ידע מה קורה איתי. כשבאתי לרב, הרב אמר לשמור את העיניים, אמרתי לעצמי, איך אני במצב שלי, כבן אדם רחוק מהכל, לשמור את העיניים. אין מצב שאני הייתי שומר את העיניים. החלטתי שאני הורס תיק, נוסע לירושלים, נסעתי לישיבה של הרב פיינדלר במחנה ישראל, אם הרב מכיר. ודאי. איך? ודאי. והרב שם עזר לי מאוד, ואמר לי, שב, תעסוק בתורה, כל התרופות זרוק לפח ותעבוד עם השכל. אני לא אשקר לרב, היה לי מאוד קשה. תרופות שעלו לי מאות מאות שקלים ואלפי שקלים, זרקתי לפח. נשבתי על הגמרא, ואני לא יודע כלום. באתי כולי עם קוקו בלגני. ואחרי כמה חודשים, זה היה פשוט נס מפליא. היה לי קשה להאמין, שום רופא, בכירים, פרופסורים. בכל הארץ לא יודעים מה קורה איתי. ואני תוך כמה חודשים יושב בישיבה ומתרפא. ראשית כל, אני רוצה להודות לרב שניתן לי דחיפה. ואני רוצה להגיד לרב שאני מאוד אוהב אותו. תהיה בריא.